Bereshit Mem, Genesis 40. Vayei achar hadvarim haele, hatu mashke melech Mitzrayim, vehaofe, la adonehem le melech Mitzrayim. Vayei achar hadvarim haele, hatu mashke melech Mitzrayim, vehaofe, la adonehem le melech Mitzrayim. Vaikzov paro, על שני שריסיו, על שר המשקים ועל שר האופים. ויקצוף פרו על שני שריסיו, על שר המשקים ועל שר האופים. ויתן אותם במשמר בית שר הטבחים אל בית הסוהר, מקום אשר יוסף אסור שם. ויתן אותם במשמר בית שר הטבחים אל בית הסוהר, מקום אשר יוסף אסור שם. ויפחוד שר הטבחים את יוסף איתם, וישרת אותם, ויהיו ימים במשמר. ויפחוד שר הטבחים את יוסף איתם, וישרת אותם, ויהיו ימים במשמר. ויחלמו חלום שניהם איש חלומו, בלילה אחד, איש כפתרון חלומו, המשקה והאופה, אשר למלך מצרים, אשר אסורים בבית הסוהר. ויחלמו חלום שניהם איש חלומו, בלילה אחד, איש כפתרון חלומו, המשקה והאופה, אשר למלך מצרים, אשר אסורים בבית הסוהר. ויבוא עליהם יוסף בבוקר, וירא אותם והנם זועפים. ויבוא עליהם יוסף בבוקר, וירא אותם והנם זועפים. וישאל את שריסי פרעה, אשר איתו ומשמר בית אדוניו לאמור, מדוע פניכם רעים היום? וישאל את שריסי פרעה, אשר איתו ומשמר בית אדוניו לאמור, מדוע פניכם רעים היום? ויאמרו אליו, חלום חלמנו, ופותר אין אותו, ויאמר עליהם יוסף, הלא לאלוהים פתרונים ספרו נא לי. ויאמרו אליו, חלום חלמנו, ופותר אין אותו, ויאמר עליהם יוסף, הלא לאלוהים פתרונים ספרו נא לי. ויספר שר המשקים את חלומו ליוסף, ויאמר לו, בחלומי והנה גפן לפניי. ויספר שר המשקים את חלומו ליוסף, ויאמר לו, בחלומי והנה גפן לפניי. ובגפן שלושה סרגים, והיא חפרחת עלתה ניצח, הבשילו אשקלותיה ענבים. וגפן שלושה סרגים, והיא חפרחת עלתה ניצח, הבשילו אשקלותיה ענבים. וכוס פרעה בידי, ואקח את הענבים, ואסחט אותם אל כוס פרעה, ואתן את הכוס על כף פרעה. וכוס פרעה בידי, ואקח את הענבים, ואסחט אותם אל כוס פרעה, ואתן את הכוס על כף פרעה. ויאמר לו יוסף, זה פתרונו, שלושת הסרגים, שלושת ימים הם. ויאמר לו יוסף, זה פתרונו, שלושת הסרגים, שלושת ימים הם. בעוד שלושת ימים, יישא פרעה את ראשך, והשפך על קניך, ונתת חוס פרעה בידו, כמשפט הראשון, אשר היית משקהו.
בעוד שלושת ימים יישא פרעה את ראשך, והשיבך על קניך, ונתת חוס פרעה בידו, כמשפט הראשון אשר היית משקהו. כי אם זכרתני איתך, כאשר איתב לך, ועשית נא עמדי חסד, והזכרתני אל פרעה, והוצאתני מן הבית הזה. כי אם זכרתני איתך, כאשר איתב לך, ועשית נא עמדי חסד, והזכרתני אל פרעה, והוצאתני מן הבית הזה. כי גונוב גונבתי מארץ העברים, וגם פה לא עשיתי מאומה, כי שמו אותי בבור. כי גונוב גונבתי מארץ העברים, וגם פה לא עשיתי מאומה, כי שמו אותי בבור. וירא שר האופים, כי טוב פטר, ויאמר אל יוסף, אף אני בחלומי, והנה שלושה סלי חורי על ראשי. וירא שר האופים, כי טוב פטר, ויאמר אל יוסף, אף אני בחלומי, והנה שלושה סלי חורי על ראשי. ובסל העליון, מכל מאכל פרעה, מעשה אופה, והעוף אוכל אותם מן הסל, מעל ראשי. ובסל העליון, מכל מאכל פרעה, מעשה אופה, והעוף אוכל אותם מן הסל מעל ראשי. ויען יוסף ויאמר, זה פתרונו, שלושת הסלים, שלושת ימים הם. ויען יוסף ויאמר, זה פתרונו, שלושת הסלים, שלושת ימים הם. בעוד שלושת ימים, יישא פרעה את ראשך מעליך, ותלה אותך על עץ, ואכל העוף את בשרך מעליך. בעוד שלושת ימים יישא פרעה את ראשך מעליך, ותלה אותך על עץ, ואכל העוף את בשרך מעליך. ויהי ביום השלישי יום הולדת את פרעה, ויעש משתה לכל עבדיו, ויישא את ראש שר המשקים, ואת ראש שר האופים, בתוך עבדיו. ויהי ביום השלישי יום הולדת את פרעה, ויעש משתה לכל עבדיו, ויישא את ראש שר המשקים, ואת ראש שר האופים, בתוך עבדיו. וישב את שר המשקים על משקהו, ויתן הכוס על כף פרעה. וישב את שר המשקים על משקהו, ויתן הכוס על כף פרעה. ואת שר האופים תלה, כאשר פטר להם יוסף. ואת שר האופים תלה, כאשר פטר להם יוסף. ולא זכר שר המשקים את יוסף, וישכחהו. ולא זכר שר המשקים את יוסף, וישכחהו.